ויאמר ללמד בני יהודה קשת, לא היא כתובה על ספר הישר. צבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. יובל אחי, איזה גיבור היית. מעודך לוחם בסדיר עד היום הזה, לוחם מילואים בן 43. כבר אז בחומת מגן הובלת את החוד של סיירת צנחנים בכניסה לבלטה ובתוך הקסבה, עד לקנייה המלאה של כל המחבלים בשכם. נווט מדים, קלח חוד, לוחם אמיץ ללא חת. וכמו אז כן היום נשארת בחוד של פלוגת סיירת צנחנים במילואים, שזה בעצם אומר החוד של גדוד הסיור ובעצם של חטיבה 646 כולה. בכל מבצע ובטח במלחמה. אבל לא גיבור לעצמך היית, אלא חייל שמשפיע על תפיסה מבצעית של בכל החטיבה. אני אספר לפי הסדר. בסדיר הייתי 2 מחזורים תחתיך ביחידה ולכן הכרנו מרחוק, אבל במילואים, כבר מהרגע הראשון שהגעתי, התאהבנו אחד בשני. אני הייתי מפקד צוות צעיר ואתה לוחם בצוות אחר, ושיגעתי את המ"פ, גיא שדיבר פה בהתחלה, שיכניס אותך לצוות שלי, לא הייתה לו ברירה. יחד הסתערנו כבר לפני 16 שנה על מחבלים בהתקלות שבה נהרג חברנו האהוב לפלוגה, אהוד אפרתי ז"ל, שאלמנתו מירי ואימו נירה נמצאים פה איתנו, אפילו שלא ראיתי אותם כרגע. מירי הראשונה שהתקשרתי אתמול לבשר לה על הבשורה, כל שנה היית בא אליי ולוקח אותי והיינו נוסעים להזכרה שלהם בזיכרון יעקב. אחר כך שנהייתי מ"פ של הפלוגה, לקחתי אותך צמוד אליי. היית הנהג שמביא אותי ומחזיר אותי מהבית, שנוהג לי על האמר והדוד בצבא. איך היית אומר לכל מי שפגשנו, אני העגלון שלו. הייתי מתבייש. הלוחם, הזוג ברזל שפותח איתי כל בית וכל זיג. היחיד שנותן לי בראש מתי שאני קצת מוותר לעצמי, ובעיקר החבר, האח לכל התייעצות צבאית או פיקודית שהייתה. מהר מאוד קלטתי שמעבר לחבר אמת היית לוחם מקצוען בלתי נתפס. היית נוסע איתי במהירות בצירי לילה חשוכים של צאלים, תוך שאתה יודע בעל פה שמות של כל הצירים, מדייק להגיע לכל נקודה בול, קלח חוד מצוין, רץ כמו שד ומעל הכל בעל תפיסה מבצעית מבריקה. יובל היה בעל תפיסה מבצעית מקצועית שהייתה שייכת ליחידות מיוחדות, כאלה שעובדים בשקט בלי לעשות רעשים מיותרים, תפיסה שכוללת חתירה למגע באומץ ובחוכמה. לא לפחד ממגע עם האויב, ככה סיכמנו בינינו את הסיבה לפרוץ המלחמה. מי שמפחד מאימות וממגע ומסתתר מאחורי גדרות, האויב יבוא אליו ויקה אותו בשטח שלו. לא עזר כמה שאמרתי לך שלא כולם בצבא ובגדוד מסוגלים לכך. חייבים להאמין באנשים. אמרת לי אין סוף פעמים במלחמה הזאת, ואתה צדקת. איך אמר לי המאוג שלנו שסיפרתי לו, רק ככה צריך לעבוד. אבל רוב הצבא כבר לא מעיז לעבוד בלילה. מהר מאוד כל הפלוגה עבדה בדרך שלך, ואני הפכתי אותך למעין קצין לוחמה של הפלוגה, ואתה היית חונך את הצוותים בכל אימון. כל מח"ט מילואים חדש שהגיע נבחן אצלך, כיצד הוא מאמין ומאפשר את דרך העבודה הזאת. אדלג על כמה שנים טובות למלחמה הנוכחית. כל כך היית שמח שהפלוגה עובדת טוב באיו"ש, בשכם, בג'נין, יוזמים, חותרים למגע. ואז נכנסנו לעזה. בהתחלה הייתה עבודה לא בדיוק מה שרצינו, אבל אז הגיע המערב ההוא בנחל עזה, שהצלחנו שנינו לשכנע תוך כדי מבצע את הגדוד ואת המח"ט לשנות גישה וללכת בשקט בלילה, למקם מערבים למעברי נחל עזה וחיסלנו 2 מחבלים. מאז כל הפלוגה עבדה לעבוד ככה בלי הפסקה. יוזמת, מפתיעה, הורגת. העבודה הזאת תקטע גלים בגדוד ובחטיבה כולה. עד לפני שבוע 30 מחבלים, כמו שאתה צפית בדיוק מראש את המספר הזה. אבל יובל, אתה אמרת לי 30-0, אז מה השתנה בתכנון? אמרתי לך שבוע שעבר שדיברנו, עד עכשיו הפתענו את האויב, אבל חייבים להיות מוכנים, האירוע הקשה עוד לפנינו. והנה הוא הגיע. יובל אחי, אהוב ליבי, הרבה אנשים הכירו אותך ואהבו אותך מאוד, המון אנשים, כי היית אדם מדהים, אין צורך להוסיף על זה הרבה. אבל מעט מאוד אנשים יודעים איזה יראת שמיים הייתה לך. אתה הסתרת את היראת שמיים שלך מתחת לכיפת גרוש קרועה, כי היית אדם ענה וצנוע,
כל הזמן זוכר ומזכיר לי שאנחנו לא הנושא, ולא תמיד אנחנו חייבים להיות במרכז ובחוד. רק אחרי שאיבדת את הכיפה באמצע המלחמה, לא הייתה לך ברירה, אלא לקחת ממני כיפה קצת יותר סבירה, איתה נהרגת אתמול. זוכר את ההפתעה שלי בפעם הראשונה לפני 15-16 שנה, שביקשת לבוא אליי לישיבה ללמוד איתי. חשבתי נלמד משהו קטן ויגמר. איפה, איזה אור. איך שמחת מזה, איזה מעיין אינסופי היה יוצא ממך. ומאז בקביעות כל שבוע, ביום שישי היית מגיע אליי במשך שנים ללמוד יחד. הכל, שיחות הרב צבי יהודה, שיעור, ועוד בחגים, היית מגיע לשיעורים שלי. כמה הרצת תלמידי חכמים. עד כדי שלא העזת לבוא אליהם איתי. אמרת, אני יהודי פשוט, אני לא מעיז, ובטח לא רוצה לבזבז להם את הזמן. רק בשנים האחרונות עזרת אומץ וביקשת ממני שיקח אותך לסיבוב רבנים בחגים, לצערי לא הספקנו. כל המלחמה הזאת קראת בספרון קיצור של אבן ישראל של הרב עודד וולנסקי שהבאתי לך. כל רגע פנוי היית מצטט לי מהספר בכזאת שמחה וחיבור. החיבור שלך לתורה ולקודש היה מהמקום הכי טהור ופנימי. יובל אהובי, הרבה אנשים הכירו אותך, אבל לא כולם שמו לב איזה אהבת ישראל בערה בך. כמה אהבת את עם ישראל. כשהיית מדבר על לימוד זכות וסיפורים על עם ישראל, היו עיניך נוצצות מדמעות. כל כך אהבת ללמד זכות על כולם, תמיד, במיוחד על מי שלא נראה כמוך. התרגשת מכל חיבור שנוצר. כאן זוכר שהוא שלח לי בקורונה את החיילים עם החרדים בבני ברק, ואת אביב גפן עם שהוא שם גם כן התחבר לחרדים. איזה כאב היה לך בשמחת תורה על כל מה שהיה, איזה תסכול היה לך שלא היינו שם רק במוצאי שבת. אמרתי לך, יובל, לא ידענו, מה אתה רוצה? לא התנחמת, אמרת לי אחרי 3 ימים שהיינו בבארי, אתה לא מבין אותי, אני קיבוצניק. אני מסתובב פה ואני רואה את הבתים, אני מרגיש שזה הבית שלי. אני רוצה לומר להם סליחה שלא היינו שם בשבילכם. כמה פעמים הוא חזר על הדבר הזה. כל המלחמה הוא חלם למצוא איזה חטוף ולומר לו את זה. קודם סליחה שלא הייתי שם בשבילך. עיקר מה שהעסיק אותך במלחמה היה הרוח של עם ישראל, הרוח של הצבא. שתהיה מלאה ברוח של תורה, גבורה של תורה. כמה היה חשוב לך שלא תיפול הרוח. כמה היה חשוב לך במצב כזה שיצא מסר של חיזוק. שלא נשברים בשום מצב. שתמיד חותרים קדימה. לסיום, יש שיר שליווה אותנו כל המלחמה. שיר ששנינו מאוד אוהבים. השרנו אותו יחד במלחמה המון פעמים. השיר הוא ידיד נפש. אתאר שתי סיטואציות מתוך המון מקרים שבהם שרנו יחד. הראשונה, אני שומר על בית ששיינו בתוכו בעזה, ליל שבת. אתה מצטרף אליי ויחד שרים בחושך, שנינו שירי שבת, זמן ארוך מאוד. השנייה, יום שישי בבוקר, יוצאים לציר תנועה למבצע שימשך שישי שבת, שנינו מובילים את החוד של החפ"ק. ואני אומר לך, יובל אחי, לא יודע מה איתך, אני כבר בשבת. ואתה אומר לי, קדימה, אז מה שרים? ושנינו מתחילים לשיר ביחד, לשיר לנו בשקט ידיד נפש, ותוך כדי השיר מתחילה התקלות ושנינו רוצים להסתער. אתמול אמר לי הרב הגדוד, הרב משה, שכשהוא זיהה אותך היית עם חיוך על השפתיים. אמרתי לעצמי, בטוח הוא יסתער קדימה עם ידיד נפש. על תוכן השיר הזה נלחמת. עליו מסרת את הנפש. הנשמה שלך הרגישה לאן היא שייכת. וזה ככל הנראה גם מה ששרים לך עכשיו למעלה. רציתי לשיר איתך אחי, ידיד נפשי, הפעם האחרונה. כל מי שרוצה מוזמן להצטרף אליי ולכוון בשיר על 3 דברים. על יובל כמובן, על הקדוש ברוך הוא, שוודאי כל מה שהוא עושה הוא לטובתנו, גם אם לפעמים קשה לנו לראות, ובעיקר על עם ישראל, האהוב שלנו, שמתגלים בו כל כך הרבה כוחות של גבורה בחודשים האחרונים, כך שברור לי שזה כבר הניצחון האמיתי על הכל. ולא משנה מה בדיוק יהיה הלאה, בסוף העם הזה ינצח, יתגבר על הכל. ידיד נפש אב הרחמן
משוך עבדך אל רצונך. ירוץ עבדך כמו אייל. בעצימות ובאהבה שלך, ותמשיך לעבוד מלמעלה בשקט, לחזור שם לכולם כמו שהיית עושה פה, על כמה העם הזה הוא מדהים, וכמה כוחות יש פה, וכמה הוא חייב להאמין בעצמו ולגלות את זה. צר לי עליך, אחי יובל. נעמת לי מאוד. איך נפלו גיבורים ויאבדו כלי מלחמה. תהא נשמתך אהובה, צרורה בצרור החיים.